הגמרא מספרת מעשה ברבי שמעון בר יוחאי, וכולם מקשים על הגמרא הזאת. רבי שמעון בר יוחאי יצא מהמערה, מי גדול לנו כמו רבי שמעון בר יוחאי? הוא הוריד את הזוהר הקדוש, גילה את כל הסודות של התורה, שרבי שמעון בר יוחאי בעצמו אומר, בהתגלות החיבור הזה, הזוהר, העם ישראל יצא מהגלות ויזכה לגאולה. והיום אדם נוסע למירון, מרגיש איזה צדיק של, שהוא כולו אהבת ישראל. כל הישועות היום, אדם יכול להמשיך במירון. אז הגמרא מספרת שם, במסכת בשבת, הגמרא אומרת שיום אחד, רבי שמעון בר יוחאי, הקפיד על מישהו, וגם ההקפדה הייתה על משהו שהוא עשה בשוגג. אותו אחד עשה איזה טעות, אבל עשה את זה בשוגג. אז אומרת הגמרא, ונתן בו עיניו ועשאו לגל של עצמות. כולם אומרים, מה רבי שמעון, מה אתה הורג בני אדם? מה, הקפדת עליו? אתה הורג אותו? אבל באמת, הפירוש של הגמרא זה פירוש אחרת לגמרי. מה כתוב? ונתן בו עיניו ועשאו לגל של עצמות. ונתן בו עיניו, רבי שמעון בר יוחאי נתן לו, לאותו יהודי, נתן לו את העיניים שלו. תראה גם אתה, תתחיל להתחבר עם הראייה העליונה. ואז עשאו לגל של עצמות. מה זה גל של עצמות? גל זה מלשון לגלות. עצמות זה העצמות. התחיל לגלות לו את העצמות שלו, התחיל לגלות לו מי אתה. הצדיק נותן לנו את העיניים שלו, שאנחנו נראה בעצם את הפנימיות, את העצמות שלנו. מי אנחנו? לכן אדם נוסע לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, נוסע לרבנו. אז רבנו עושה אותנו, נותן לנו את העיניים שלו, ועושה אותנו גל של עצמות. גל של עצמות, הוא מתחיל לגלות לנו בעצם את הפנימיות שלנו. מי אנחנו באמת? בלי הצדיק, אנחנו רק בריאה התחתונה. אבל הצדיק נותן לנו את העיניים שלו. לכן זה הלשון של הגמרא, נתן בו עיניו, רבי שמעון בר יוחאי. זה הצדיק האמת, שנותן לנו את העיניים שלו, ועל ידי העיניים שלו, אז אנחנו זוכים להתחיל לראות את הראייה הרוחנית. לכן, ככל שאדם זוכה יותר ויותר להתקרב אל הצדיק, יותר ויותר לקיים את העצות, זוכים לנסוע לרבנו, אז עם הזמן הצדיק נותן לנו את הראייה, מתחיל לתקן לנו את הראייה התחתונה. תיקון הראייה התחתונה זה לדעת לא להתפעל מהעולם הזה. זה צעקו עליך, הסתרה, נפלת, קמת, זה עולם הזה, בסדר, צריך לפעול בו, אבל לא להתחבר עם התפעלות, לא להיות עצוב מהעולם הזה, לא להתרגש מהעולם הזה, כמובן זה דרך ארוכה, זה דרך ארוכה מאוד הדרך הזאת, אבל בהתקשרות שלנו עם הצדיק, לאט לאט הוא נותן לנו את זה לצאת מהעולם הזה, זה אפשר לראות. לאדם לפני שהוא מתקרב לצדיק, אז רק אומרים לו איזה משהו, רק הייתה איזה בעיה קטנה, שלושה ימים הוא שוכב במיטה, לוקח כמה כדורי הרגעה, רק לעבור בשלום את הימים האלה, את המשבר הזה. כשאדם מתחיל להתקרב לצדיק, אז הצדיק אומר, בסדר, סקרה בעיה, מה אכפת לך? מה, אתה בראת את העולם? הקדוש ברוך אומר, הצדיק אומר לאדם, אדם מתחיל לגלות לנו, יש בורא לעולם, מה אתה אחראי על כל העולם? אז היה כזאת וכזאת בעיה. מה, מי אמר לך שזה בעיה שלך שיש כזאת וכזאת בעיה? יש פה בעל הבית לעולם. אז זה... הצדיק מתחיל לרפות אותנו, כי כל המחלות של הנפש שיש לאדם זה מחמת שהאדם יותר מדי מקושר ומתפעל ממצבי העולם. אבל שאדם יודע להתנתק בהתנתקות נכונה, זה לא שאדם לא אכפת לו, הוא לומד להסתכל על הדברים בעיניים אחרות. יש לו הרבה יותר שלוות נפש, הייתה בעיה, בסדר. לפני שהוא קיבל את הדעת הזאת, הוא כולו היה סוער, רגשות, עצוב, מדוכא, היה הולך לעשן הסבים, לקחת כדורי הרגעה, לשתות כמה בקבוקי ויסקי, רק לשכוח בכלל שהיה את הזה. אחרי שאדם מתקרב לצדיק, הוא אומר, מה אכפת לי? בסדר, הייתה פה בעיה. אם אני אוכל, אני אעזור בשמחה, אני תמיד שמח לעזור. אם אני לא יכול לעזור, אז זה כנראה לא הבעיה שלי. זה כנראה הבעיה של הקדוש ברוך הוא. וזה רפואות הנפש. הדבר הזה בדור שלנו, הזכרנו, זה מישהו ב... בנסיעה האחרונה לאומן, מישהו אמר לי שם, פגש אותי, אומר לי, אתה יודע מה המצב היום במדינה? הוא אמר לי, שמעתי שאתה אומר בשיחה, 60% במדינת ישראל משתמשים בתרופות הרגעה. אז הוא אמר לי, אני רוצה להשלים לך את התמונה. כלומר, 60% בתרופות הרגעה, 30% מהשנים הסבים, נשאר 10% ברסלב בעולם. כדי להישאר קצת בשפיות, בכל מה שקורה היום בעולם, צריך את העיניים של הצדיק.
הצדיק נותן בנו את העיניים, מתחיל לגלות לנו, לעלות אותנו, לעלות אותנו מהראייה התחתונה. כי באמת, אצלנו זה לשלב את שתי הראיות. אנחנו לא יכולים בבת אחת לעלות לראות מה שרבי שמעון ראה, מה שרבנו ראה, אי אפשר ככה ברגע אחד. אבל להתחיל להאיר בתוך הראייה התחתונה את הראייה העליונה. להתחיל להבין, יש בורא לעולם, יש פה השגחה, יש פה הנהגה, אתה לא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה לא הקדוש ברוך הוא, מה אתה לוקח כל כך ללב? אם אתה היית בורא את העולם והייתה פה בעיה, זה בעיה שלך. אבל זה לא בעיה שלך, זה בעיה שלי. אז זה מתחיל לרפות את הנפש של האדם, הדבר הזה. שאדם יודע לא לקחת יותר מדי ללב. היה איזה יהודי, לפני כמה ימים, הוא בא והיה, הוא בדרך כלל יהודי מאוד שמח, יום אחד הוא בא אליי, ראיתי, חשכו פניו. אמרתי לו, שאלתי אותו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, כך וכך, יש לי בעיה עם שני בנים. אמרתי לו, אחר כך, בסוף השיחה אמרתי לו, אני מברך את כל עם ישראל שאין להם בעיה כמו שיש לך עם הבנים שלך. זה בעיות, זה נקרא, אנחנו קוראים לזה בעיות של עשירים. אבל בסדר, אבל הוא הרגיש לא טוב. אז כך וכך הם עושים, כך וכך הם מתנהגים. אמרתי לו, תגיד, אתה עשית את ההשתדלות בחינוך שלהם? אמר, מה זה עשיתי השתדלות? אתה יודע, אומר, כמה תפילות, כמה השתדלתי. אז אמרתי לו, מי כאן ואילך, מה אכפת לך? מה, זה העניין שלך? מה זאת אומרת? זה הבנים שלי. נכון, זה הבנים שלך, אבל אל תשכח, לפני שהם הבנים שלך, יש מישהו שקודם אליך בקשר אליהם. אמר לי, מי זה? אמרתי לו, הוא, הקדוש ברוך הוא. הוא ברא אותם, לא אתה בראת אותם. נכון, אתה הולדת אותם, גידלת אותם, נכון. אבל אל תשכח, יש פה מישהו שהוא לפניך קודם באחריות שלו. אתה עשית את שלך, עשית את ההשתדלות שלך, וגם אחר אתה עשית את ההשתדלות שלך. מי כאן ואילך? מה אכפת לך? אתה לא בורא עולם. אנחנו נבראים, אמרתי לו, הזכרתי לו. אנחנו נבראים, אנחנו לא בוראים, אנחנו לא הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים את מה שבידינו. לא נתעצל, ותמיד נשתדל לעשות את הכי טוב. לא הלך, לא הצליח. זה כבר לא הבעיה שלך. כשאדם יודע את זה, כשאדם יודע את הנקודה הזאת, צריך לדעת, רוב מחלות ומצוקות הנפש בדור שלנו, זה שלא יודעים את הנקודה הזאת. שוקעים בתוך, אך ורק בתוך הראייה התחתונה. לא יודעים לשלב את ההסתכלות הזאת של קצת לעלות מעלה, קצת לעלות לראות קצת את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ואדם כבר מתחיל לקחת על עצמו, על הלב, על הלב. אחרי כמה זמן אדם יכול ככה ללכת? אחרי שבוע החזיק מעמד. אחרי שבוע אמר לחבר שלו, אתה יודע, יש לך איזה כדור הרגע לתת לי? בקצב הזה, אחרי 3 חודשים, הוא כבר הולך עם זה, עם שק של כדורי הרגעה. הוא כל שנייה רק לוקח כדור הרגעה. הוא בא רבנו ואומר לנו, תחייך, זה לא העניין שלך, זה לא הבעיה שלך. אותו יהודי, אמרתי לו את כל הדברים האלה, אז הוא התחיל לרקוד. התקשר לבנים שלו, אמר, ככה זה היה. אני אוהב אתכם, מחילה שכעסתי עליכם, עבר את זה בשנייה אחת, עבר את הכל. זה נקודה מאוד חשובה. זה מה שהצדיק, זה מה שהגמרא אומרת, רבי שמעון בר יוחאי נתן בו את עיניו, נתן לו את העיניים שלו. הצדיק נותן לנו את העיניים שלו, מתחיל להעלות אותנו קצת מעל פני הקרקע, להבין שכל העולם הזה יש לו בכלל חשבונות אחרים לגמרי, לגמרי. אנחנו באמת לא מבינים כלום. אנחנו צריכים תמיד להשתדל לעשות טוב, לתקן מה שביכולתנו. אבל מה שלא ביכולתנו, צריך לדעת, זה בכלל לא החשבונות שלנו, אנחנו לא מבינים בזה כלום. יש פה חשבונות של הקדוש ברוך הוא, שהוא מנהיג את העולם. ולכן, איפה שלא שייך לנו, אנחנו צריכים ללמוד, לא לקחת ללב. זה מה שהשם רוצה, אבא, זה מה שאתה רוצה, בוא נחייך, נמשיך הלאה, הכל בסדר. למה זה, מה הבעיה? אם אתה הקדוש ברוך הוא, ואתה כתבת ספר בראשית, ואתה אמרת בהר סיני, אנוכי השם אלוקיך, תשמע, אם יש פה בעיה בעולם, יש לך בעיה. אבל מכיוון שאנחנו לא הקדוש ברוך הוא, אנחנו נבראים, ואנחנו לא בורים, צריך לדעת את זה, זה נקודה מאוד מאוד גדולה של רפואת הנפש הדבר הזה, הנקודה הזאת. לדעת, למסור לקדוש ברוך הוא את האחריות. היום אומרים תמיד משל, חצי בדיחה על הדבר הזה. היה איזה יהודי, הלך בדרך עם שק מאוד כבד. עבר מישהו עם עגלה, ראה אותו, ריחם עליו. אמר לו, יהודי, לאן אתה צריך להגיע? אמר לו, לכפר זה וזה. אמר, בוא, אני נוסע לשם, אני אקח אותך. או, זה ישר כוח, תודה רבה, איזה צדיק אתה. עלה על העגלה. עכשיו, זה שלקח אותו, רואה אותו, יושב על העגלה, יש שם הכיסא נוח, הוא יושב על הכיסא, הוא יושב והשק על הכתפיים שלו. אמר לו,
למה אתה לא מוריד את השק מהכתפיים? אומר, שמה, לא נעים לי, לקחת אותי בזה, לקחת אותי, אתה לוקח אותי לכפר, לא נעים לי להוריד את השק. אומר לו, מה ההבדל? הבעל העגלה אומר לו, מה ההבדל? תוריד את השק, שים אותו. לסוס זה כבר לא אין הבדל, אם זה על הכתפיים שלך או לא. זה משל. הנמשל הוא שאנחנו שמים שקים כבדים על הכתפיים שלנו, ולא יודעים שיש פה בעל הבית שאומר לנו, בואו תעלו על העגלה, אני אקח אתכם. טוב, כבר התחלנו לעלות על העגלה, אנחנו עדיין לוקחים אחריות על עצמנו. הקדוש ברוך הוא אומר, תורידו את האחריות. זהו, אתה על העגלה שלי. אתה נמצא בתוך המהלך של האמונה. תוריד את זה קצת על הרצפה, שים את זה, תראה, הכיסא נוח, העגלה הזאת זה סוסים של סודות, של רבי לחמן. תרגיש נוח, תרגיש טוב, אתה רוצה, אני גם אכבד אותך בשתייה. אז זה הנקודה, זה מה שרבנו אומר. הקפצן העיוור מאיר את הראייה העליונה בתוך הראייה התחתונה. זה לשתף את האמונה, את האלוקות, את הראייה הרוחנית בתוך הראייה של העולם הזה. ובאמת, בזה נמצא כל העושר של האדם, כל השמחה של האדם. בלי זה, האדם הוא אומלל הכי גדול בה. כל העולם הזה, למה האדם אומלל? כי כל העולם הזה זה שבירה. המהות של העולם, זה כתוב בספרי הקבלה, מהות העולם זה שבירה. זה צריך לדעת, אנשים מתוסכלים. התאמצתי, עשיתי כל כך הרבה, מסרתי את הנפש חודשים על עניין מסוים, הצלחתי. הלכתי לישון, מאושר, קמתי בבוקר, 10 בעיות חדשות ירדו לעולם. לא, צריך לדעת דבר עמוק, זה המציאות של העולם. אז זה כתוב, רבנו אריה הקדוש אומר, העולם הזה נקרא בקבלה עולם השבירה. כל שנייה יהיה לך שבירה חדשה, לא יעזור לך שום דבר. אז מה נעשה? אז אומר, זה מה שרבנו אומר. תמסור את כל ההנהגה הזאת לבורא. איך אתה מתקן את השבירה של העולם הזה? שתדע שאתה לא יכול לתקן. תעשה את ההשתדלות שלך, אבל תמסור למי שכן יכול לתקן, אז הוא יתקן לך את השבירה של העולם הזה. והתיקון הוא איך להסתכל על הדברים. זה נקרא תיקון הדעת. זה תיקון הראייה העליונה, להאיר את הראייה העליונה, לשתף את הקדוש ברוך הוא בכל הנהגת העולם, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יגאל אותנו ברחמים וחסדים גדולים.